זקוקים להשתלת שיניים? הולכים לאיבוד בין אפשרויות הטיפול הרבות? לא יודעים מה והיכן בטוח עבורכם ועם מי נכון להתייעץ? אתם מוזמנים לפגישת ייעוץ מקיפה ומותאמת אישית עם דוקטור יוסי קפלבי, השתלות שיניים ושיקומי פה מורכבים. עם ניסיון בתחום ההשתלות של 35 שנים ואלפי מטופלים מרוצים, מרפאת דוקטור קפלבי משמשת גם ככתובת האחרונה למצבים מורכבים במיוחד. אל תתפשרו על פחות. התקשרו עוד היום לקביעת פגישת ייעוץ ללא התחייבות.